ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם 6 ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני. כל העושה בו מלאכה יומת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני לאמור, קחו מאיתכם תרומה לאדוני, כל נדיב ליבו יביאה את תרומת אדוני, זהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועזים ועורות אלים מאוד דמים ועורות תחשים ועצי שיטים ושמן למאור ובשמים לשמן המשחה ולקטורת הסמים ואבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן. וכל חכם לב בכם יבואו ויעשו את כל אשר ציווה אדוני, את המשכן, את אהלו ואת מכסהו, את קרסיו ואת קרשיו, את ברכיו, את עמודיו ואת אדניו, את הארון ואת בדיו, את הכפורת ואת פרוכת המסך, את השולחן ואת בדיו ואת כל כליו, ואת לחם הפנים, ואת מנורת המאור, ואת כליה ואת נרותיה, ואת שמן המאור, ואת מזבח הקטורת, ואת בדיו, ואת שמן המשחה, ואת קטורת הסמים, ואת מסך הפתח לפתח המשכן, את מזבח העולה, ואת מחבר הנחושת אשר לו, את בדיו ואת כל כליו, את הכיור ואת קנו, את קלעי החצר, את עמודיו ואת אדניה, ואת מסך שער החצר, את יתדות המשכן ואת יתדות החצר, ואת מטריהם, את בגדי השרד לשרת בקודש, את בגדי הקודש לאהרון הכהן, ואת בגדי בניו לכהן. ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו, וכל אשר נדבה רוחו אותו הביאו את תרומת אדוני למלאכת אוהל מועד ולכל עבודתו ולבגדי הקודש. ויבואו האנשים על הנשים, כל נדיב לב הביאו
חכמנזם וטבעת מחומז כל כלי זהב וכל איש אשר הניף תנופת זהב לאדוני וכל איש אשר נמצא איתו תכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועזים ועורות אלים מאוד דמים ועורות תחשים הביאו כל מרים תרומת כסף ונחושת הביאו את תרומת אדוני וכל אשר נמצא איתו עצי שיטים לכל מלאכת העבודה הביאו וכל אישה חכמת לב בידיה תבו ויביאו מטווה את התכלת ואת הארגמן את תולעת השני ואת השש וכל הנשים אשר נשא ליבן אותנה בחוכמה תבו את העזים והנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים לאפוד ולחושן ואת הבוסם ואת השמן למאור ולשמן המשחה ולקטורת הסמים כל איש ואישה אשר נדב ליבם אותם להביא לכל המלאכה אשר ציווה אדוני לעשות ביד משה הביאו בני ישראל נדבה לאדוני. ויאמר משה אל בני ישראל ראו קרא אדוני בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה וימלא אותו רוח אלוהים בחוכמה בתבונה ובדעת ובכל מלאכה ולחשוב מה חשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת ובחרושת אבן למלות ובחרושת עץ לעשות בכל מלאכת מחשבת ולהורות נתן בליבו ואהוליאב בן אחיסמך למטה דן מילא אותם חוכמת לב לעשות כל מלאכת חרש וחושב ורוקם בתכלת ובארגמן בתולעת השני ובשש ואורג עושה כל מלאכה וחושב מחשבות ועשה בצלאל ואהוליאב וכל איש חכם לב אשר נתן אדוני חוכמה ותבונה בהמה לדעת לעשות את כל מלאכת עבודת הקודש
לכל אשר ציווה אדוני. ויקרא משה אל בצלאל ואל אהוליאב ואל כל איש חכם לב, אשר נתן אדוני חוכמה בליבו, כל אשר נשאו ליבו לקרבה אל המלאכה לעשות אותך. ויקחו מלפני משה את כל התרומה אשר הביאו בני ישראל למלאכת עבודת הקודש לעשות אותה, והם הביאו אליו עוד נדבה בבוקר, ויבואו כל החכמים העושים את כל מלאכת הקודש, איש איש ממלאכתו אשר המה עושים. ויאמרו אל משה לאמור, מרבים העם להביא מדי העבודה למלאכה אשר ציווה אדוני לעשות אותך. ויצב משה ויעבירו כל במחנה לאמור, איש ואישה אל יעשו עוד מלאכה לתרומת הקודש. ויקלה העם מהביא, והמלאכה הייתה דיים לכל המלאכה לעשות אותה, והותר. ויעשו כל חכם לב בעושה המלאכה את המשכן 10 יריעות, 6 מושזר ותכלת וארגמן ותולעת שני קרובים, מעשה חושב עשה אותם. אורך היריעה האחת 28 באמה, ורוחב 4 באמה. היריעה האחת מידה אחת לכל היריעות. ויחבר את 5 היריעות אחת אל אחת, ו5 יריעות חיבר אחת אל אחת. ויעש לולאות תכלת על שפת היריעה האחת מקצה במחברת, כן עשה בשפת היריעה הקיצונה במחברת השנית. 50 לולאות עשה ביריעה האחת, ו50 לולאות עשה בקצה היריעה אשר במחברת השנית, מקבילות הלולאות אחת אל אחת. ויעש 50 קרסי זהב, ויחבר את היריעות אחת אל אחת בקרסים. ויהי המשכן אחד. ויעש יריעות עזים לאוהל על המשכן, 12 יריעות עשה אותם. אורך היריעה האחת 30 באמה, ו4 אמות רוחב היריעה האחת מידה אחת ל12 יריעות. ויחבר את 5 היריעות לבד, ואת 6 היריעות לבד. ויעש לולאות 50 על שפת היריעה הקיצונה במחברת, ו50 לולאות עשה על שפת היריעה
החוברת השנית, ויעש כרסי נחושת 50 לחבר את האוהל להיות אחד, ויעש מכסה לאוהל אורות אלים מאוד דמים, ומכסה אורות תחשים מלמעלה, ויעש את הקרשים למשכן עצי שיטים עומדים 10 אמות אורך הקרש, ואמה וחצי האמה רוחב הקרש האחד, 2 ידות לקרש האחד משולבות 1 אל 1, כן עשה לכל קרשי המשכן. ויעש את הקרשים למשכן 20 קרשים לפאת נגב תימנה, ו40 אדני כסף עשה תחת 20 הקרשים, 2 אדנים תחת הקרש האחד ל2 ידותיו, ו2 אדנים תחת הקרש האחד ל2 ידותיו, ולצלע המשכן השנית לפאת צפון עשה 20 קרשים, ו40 אדניהם כסף, 2 אדנים תחת הקרש האחד, ו2 אדנים תחת הקרש האחד. ולירכתי המשכן ימה עשה 6 קרשים, ו2 קרשים עשה למקוצעות המשכן בירכתיים, והיו תואמים מלמטה, ויחדיו יהיו תמים אל ראשו אל הטבעת האחת, כן עשה לשניהם לשני המקצועות, והיו 8 קרשים, ואדניהם כסף 16 אדנים, 2 אדנים 2 אדנים תחת הקרש האחד. ויעש בריחי עצי שיטים 5 לקרשי צלע המשכן האחד, ו5 וריחים לקרשי צלע המשכן השנית, ו5 וריחים לקרשי המשכן לירכתיים ימה. ויעש את הבריח התיכון לברוח בתוך הקרשים מן הקצה אל הקצה, ואת הקרשים ציפה זהב, ואת טבעותם עשה זהב בתים לבריחים, ויצף את הבריחים זהב. ויעש את הפרוכת תכלת וארגמן ותולעת שני ו6 מושזר מעשה חושב עשה אותך קרובים. ויעש לך 4 עמודי שיטים, ויצפם זהב ובהם זהב, ויצוק להם 4 אדני כסף. ויעש מסך לפתח האוהל תכלת וארגמן ותולעת שני ו6 מושזר מעשה רוקם. ואת עמודיו 5 ואת ובהם וציפה ראשיהם וחשוקיהם זהב, ואדניהם 5 נחושת. ויעש בצלאל את הארון עצי שיטים 250 אורכו, ו1.5 רוחבו, ו1.5 קומתו. ויצפהו זהב טהור מבית ומחוץ, ויעש לו זר זהב סביב, ויצוק לו 4 טבעות זהב על 4 פעמותיו, ו2 טבעות על צלעו האחת, ו2 טבעות על צלעו השנית. ויעש בדי עצי שיטים, ויצף אותם זהב, ויבא את הבדים בטבעות על צלעות הארון לשאת את הארון. ויעש כפורת זהב טהור 2.5 אורכה, ו1.5 רוחבה. ויעש 2 חרובים זהב מקשה עשה אותם משני קצות הכפורת, קרוב אחד מקצה מזה
וכרוב אחד מקצה מזה מן הכפורת, עשה את הקירובים משני קצותיו, ויהיו הקירובים פורסי כנפיים למעלה, שוחחים בכנפיהם על הכפורת, ופניהם איש אל אחיו אל הכפורת, היו פני הקירובים. ויעש את השולחן עצי שיטים, 200 אורכו ואמה רוחבו, ואמה וחצי קומתו, ויצף אותו זהב טהור, ויעש לו זר זהב סביב, ויעש לו מסגרת תופח סביב, ויעש זר זהב למסגרתו סביב, ויצוק לו 4 טבעות זהב, ויתן את הטבעות על 4 הפאות אשר ל4 רגליו, לעומת המסגרת היו הטבעות בתים לבדים לשאת את השולחן. ויעש את הבדים עצי שיטים, ויצף אותם זהב לשאת את השולחן. ויעש את הכלים אשר על השולחן, את כיערותיו ואת כפותיו ואת מנקיותיו ואת הכסבות אשר יוסח בהן זהב טהור. ויעש את המנורה זהב טהור מקשה עשה את המנורה ירחה וכנח גביריה, כפתוריה ופרחיה ממנה היו, 6 קנים יוצאים מצידיה, 3 קני מנורה מצידה האחד, 3 קני מנורה מצידה השני, 3 גבירים משוקדים בקנה האחד, כפתור ופרח, 3 גבירים משוקדים בקנה אחד, כפתור ופרח, כן ל6 הקנים היוצאים מן המנורה. ובמנורה 4 גבירים משוקדים, כפתוריה ופרחיה וכפתור תחת 2 הקנים ממנה, וכפתור תחת 2 הקנים ממנה, וכפתור תחת 2 הקנים ממנה, ל6 הקנים היוצאים ממנה, כפתוריהם וקנותם ממנה היו כולה מקשה אחת זהב טהור. ויעש את נרותיה 7 ומלקחיה ומחתותיה זהב טהור, כיכר זהב טהור עשה אותה ואת כל כליה. ויעש את מזבח הקטורת עצי שיטים, אמה אורכו ואמה רוחבו רבוע, ו200 קומתו ממנו
היו קרנותיו, ויצף אותו זהב טהור את גגו ואת קירותיו סביב ואת קרנותיו, ויעש לו זר זהב סביב, ושתי טבעות זהב עשה לו מתחת לזרו על שתי צלעותיו, על שני צידיו לבטים לבדים לשאת אותו בהם, ויעש את הבדים עצי שיטים, ויצף אותם זהב, ויעש את שמן המשחה הקודש ואת קטורת הסמים טהור מעשה רוקח, ויעש את מזבח העולה עצי שיטים 5 אמות אורכו ו5 אמות רוחבו רבוע ו3 אמות קומתו, ויעש קרנותיו על 4 פינותיו, ממנו היו קרנותיו, ויצף אותו נחושת, ויעש את כל כלי המזבח, את הסירות ואת היעים, ואת המזרקות, את המזלגות ואת המחטות, כל כליו עשה נחושת. ויעש למזבח מחבר מעשה רשת נחושת תחת קרקובו מלמטה עד חציו, ויצוק 4 טבעות ב4 הקצוות למחבר הנחושת, בתים לבדים, ויעש את הבדים עצי שיטים, ויצף אותם נחושת, ויבא את הבדים בטבעות על צלעות המזבח, לשאת אותו בהם, נבוב לוחות עשה אותו, ויעש את הכיור נחושת ואת כנו נחושת במראות הצובעות אשר צבעו פתח אוהל מועד. ויעש את החצר לפאת נגב תימנה, כלאי חצר 6 מושזר 100 באמה, עמודיהם 20 ועדניהם 20 נחושת, והעמודים וחשוקיהם כסף, ולפאת צפון 100 באמה, עמודיהם 20 ועדניהם 20 נחושת, והעמודים וחשוקיהם כסף, ולפאת ים כלעים 50 באמה, עמודיהם 10 ועדניהם 10, והעמודים וחשוקיהם כסף, ולפאת קדמה מזרחה 50 אמה, כלעים 15 אמה אל הכתף, עמודיהם 3 ועדניהם 3, ולכתף השנית מזה ומזה לשער החצר כלעים 15 אמה, עמודיהם 3 ועדניהם 3, כל קלעי החצר סביב 6 מושזר, ועדנים לעמודים נחושת, העמודים וחשוקיהם כסף, וציפוי ראשיהם כסף, והם מחושקים כסף, כל עמודי חצר, ומסך שער החצר מעשה רוקם, תכלת וארגמן ותולעת שני ו6 מושזר,
ו20 אמה אורך, וקומה ורוחב 5 אמות, לעומת קלעי חצר, ועמודיהם 4, ואדניהם 4 נחושת, ובהם כסף, וציפוי ראשיהם, וחשוקיהם כסף, וכל היתדות למשכן ולחצר סביב נחושת. 1000 פקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה, עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן, ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, עשה את כל אשר ציווה אדוני את משה, ואיתו אהוליאב בן אחי שמח למטה דן, חרש וחושב, ורוקם בתכלת ובארגמן, ובתולעת השני ובשש, כל הזהב העשוי למלאכה בכל מלאכת הקודש. ויהי זהב התנופה 29 כיכר, ו730 שקל בשקל הקודש, וכסף פקודי העדה 100 כיכר, ו1,775 שקל בשקל הקודש, בקע לגולגולת, מחצית השקל בשקל הקודש, לכל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה, ל600,000 ו3,550, ויהי 100 כיכר הכסף לצקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת, 100 אדנים למעט הכיכר, כיכר לאדן, ואת 1,775 הסבבים לעמודים, וציפה ראשיהם, וחישק אותם, ונחושת התנופה 70 כיכר, ו2,400 שקל, ויעש בה את אדני פתח אוהל מועד, ואת מזבח הנחושת, ואת מחבר הנחושת אשר לו, ואת כל כלי המזבח, ואת אדני חצר סביב, ואת אדני שערי חצר, ואת כל יתדות המשכן, ואת כל יתדות החצר סביב, ומן התכלת והארגמן ותולעת השני עשו ברדי שרד לשרת בקודש, ויעשו את בגדי הקודש אשר לאהרון, כאשר ציווה אדוני את משה. ויעש את האפוד זהב, תכלת וארגמן, ותולעת שני, ו6 מושזר, וירקעו את פחי הזהב, וקיצץ פתילים לעשות בתוך התכלת ובתוך הארגמן, ובתוך תולעת השני ובתוך 6 מעשה חושב, כתפות עשו לו חוברות, על שני קצותיו חובר, וחשב אפודתו אשר עליו ממנו הוא, כמעשהו זהב, תכלת וארגמן, ותולעת שני ו6 מושזר, כאשר ציווה אדוני את משה. ויעשו את אבני השוהם מוסבות, משבצות זהב, מפותחות פיתוחי חותם על שמות בני ישראל, וישם אותם על כתפות האפוד, אבני זיכרון לבני ישראל, כאשר ציווה אדוני את משה.
ויעש את החושן מעשה חושב כמעשה אפוד, זהב, תכלת וארגמן, ותולעת שני, ושש מושזר, רבוע היה כפול, עשו את החושן, זרת אורכו וזרת רוחבו כפול, וימלאו בו 4 טורי אבן, טור אודם פיתדה וברקת, הטור האחד והטור השני, נופך ספיר ויהלום, והטור השלישי לשם שבו ואחלמה, והטור הרביעי תרשיש שוהם וישפה, מוסבות משבצות זהב במילואותם, והאבנים על שמות בני ישראל הן 12 על שמותם, פיתוחי חותם איש על שמו ל12 שבט, ויעשו על החושן שרשרות גבלות מעשה אבות זהב טהור, ויעשו 2 משבצות זהב ושתי טבעות זהב, ויתנו את 2 הטבעות על שני קצות החושן, ויתנו 2 העבותות הזהב על 2 הטבעות על קצות החושן, ואת 2 קצות 2 העבותות נתנו על 2 המשבצות, ויתנו על כתפות האפוד אל מול פניו, ויעשו 2 טבעות זהב, וישימו על שני קצות החושן על שפתו אשר אל עבר האפוד ביתה, ויעשו 2 טבעות זהב, ויתנו על 2 חטפות האפוד מלמטה ממול פניו לעומת מחברתו, ממעל לחשב האפוד, וירכסו את החושן מטבעותיו אל טבעות האפוד, בפתיל תכלת להיות על חשב האפוד, ולא יזח החושן מעל האפוד, כאשר ציווה אדוני את משה. ויעש את מעיל האפוד מעשה הורג, כליל תכלת, ופי המעיל בתוכו כפי תחרה, שפה לפיו סביב לא יקרע. ויעשו על שולי המעיל רימוני תכלת וארגמן, ותולעת שני מושזר. ויעשו פעמוני זהב טהור, ויתנו את הפעמונים בתוך הרימונים על שולי המעיל סביב בתוך הרימונים, פעמון ורימון, פעמון ורימון על שולי המעיל סביב, לשרת כאשר ציווה אדוני את משה. ויעשו את הכותנות 6 מעשה הורג לאהרון ולבניו, ואת המצנפת 6, ואת פערי המגבעות 6, ואת מכנסי הבד 6 מושזר, ואת האבנת 6 מושזר, ותכלת וארגמן, ותולעת שני מעשה רוקם, כאשר ציווה אדוני את משה. ויעשו את ציץ נזר הקודש זהב טהור, ויכתבו עליו מכתב פיתוחי חותם קודש לאדוני, ויתנו עליו פתיל תכלת
לתת על המצנפת מלמעלה, כאשר ציווה אדוני את משה ותכל כל עבודת משכן אוהל מועד, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני את משה כן עשו. ויביאו את המשכן אל משה את האוהל ואת כל כליו, כרסיו כראשיו, בריחיו ועמודיו ואדניו, ואת מכסה עורות האלים המאודמים, ואת מכסה עורות התחשים, ואת פרוכת המסך, את ארון העדות, ואת בדיו, ואת הכפורת, את השולחן, את כל כליו, ואת לחם הפנים, את המנורה הטהורה, את נרותיה, נרות המערכה, ואת כל כליה, ואת שמן המאור, ואת מזבח הזהב, ואת שמן המשחה, ואת קטורת הסמים, ואת מסך פתח האוהל, את מזבח הנחושת, ואת מחבר הנחושת אשר לו, את בדיו ואת כל כליו, את הכיור ואת כנור, את כלוהי החצר, את עמודיה ואת אדניה, ואת המסך לשערי חצר, את מיתריו ויתדותיה, ואת כל כלי עבודת המשכן לאוהל מועד, את בגדי השרד לשרת בקודש, את בגדי הקודש לאהרון הכהן, ואת בגדי בניו לכהן ככל אשר ציווה אדוני את משה. כן עשו בני ישראל את כל העבודה. וירא משה את כל המלאכה, והנה עשו אותה כאשר ציווה אדוני כן עשו, ויברך אותם משה. וידבר אדוני אל משה לאמור, ביום החודש הראשון באחד לחודש תקים את משכן אוהל מועד, ושמת שם את ארון העדות, וסקותה על הארון, את הפרוכת, והבאת את השולחן, וערכת את ערכו, והבאת את המנורה, והעלת את נרותיה, ונתת את מזבח הזהב לקטורת לפני ארון העדות, ושמת את מסך הפתח למשכן, ונתת את מזבח העולה לפני פתח משכן אוהל מועד, ונתת את הכיור בין אוהל מועד ובין המזבח, ונתת שם מים, ושמת את החצר סביב, ונתת את מסך שערי חצר, ולקחת את שמן המשחה, ומשחת את המשכן ואת כל אשר בו, וקידשת אותו ואת כל כליו, והיה קודש, ומשחת את מזבח העולה ואת כל כליו, וקידשת את המזבח, והיה המזבח
קודש קדשים, ומשכת את הכיור ואת קנו, וקידשת אותו, והקרבת את אהרון ואת בניו אל פתח אוהל מועד, ורחצת אותם במים, והלבשת את אהרון את בגדי הקודש, ומשכת אותו, וקידשת אותו, וכיהן לי, ואת בניו תקריב, והלבשת אותם כותונות, ומשכת אותם, כאשר משכת את אביהם וכיהנו לי, והיית להיות להם מושכתם לכהונת עולם לדורותם, ויעש משה ככל אשר ציווה אדוני אותו כן עשה. ויהי בחודש הראשון בשנה השנית באחד לחודש הוקם המשכן, ויקם משה את המשכן, ויתן את אדניו, וישם את קרשיו, ויתן את ברכיו, ויקם את עמודיו, ויפרוס את האוהל על המשכן, וישם את מכסה האוהל עליו מלמעלה, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקח ויתן את העדות אל הארון, וישם את הבדים על הארון, ויתן את הכפורת על הארון מלמעלה, ויבא את הארון אל המשכן, וישם את פרוכת המסך, ויסך על ארון העדות, כאשר ציווה אדוני את משה. ויתן את השולחן באוהל מועד על ירך המשכן צפונה מחוץ לפרוכת, ויערוך עליו ערך לחם לפני אדוני, כאשר ציווה אדוני את משה. וישם את המנורה באוהל מועד נוכח השולחן על ירך המשכן נגבה, ויעל הנרות לפני אדוני, כאשר ציווה אדוני את משה. וישם את מזבח הזהב באוהל מועד לפני הפרוכת, ויקטר עליו קטורת סמים, כאשר ציווה אדוני את משה. וישם את מסך הפתח למשכן, ואת מזבח העולה שם פתח משכן אוהל מועד, ויעל עליו את העולה ואת המנחה, כאשר ציווה אדוני את משה. וישם את הכיור בין אוהל מועד ובין המזבח, ויתן שם מים לרוחצה, ורחצו ממנו משה ואהרון ובניו את ידיהם ואת רגליהם בבואם אל אוהל מועד, ובקרבתם אל המזבח ירחצו, כאשר ציווה אדוני את משה. ויקם את החצר סביב למשכן ולמזבח, ויתן את מסך שערי חצר. ויכל משה את המלאכה, ויכסה ענן את אוהל מועד, וכבוד אדוני מלא את המשכן. ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן, וכבוד אדוני מלא
את המשכן, ובהעלות הענן מעל המשכן ייסעו בני ישראל בכל מסעיהם, ואם לא יעלה הענן ולא ייסעו עד יום העלותו, כי ענן אדוני על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם.